טוב, אנחנו ממשיכים בשאלה 3. טוב, שאלה 3 מדברת על גליל שנמצא בין לוחות של קבל. לגליל רדיוס R, על הלוחות יש מטען סיגמה ומינוס סיגמה, המרחק בין הלוחות הוא D, ועל הגליל שהוא אינסופי כמו הלוחות של הקבל יש צפיפות מטען רו. אוקיי? כן, זה גליל מלא ואינסופי לתוך הלוח, כמו שהלוחות אינסופיים לתוך הלוח. כך, קבל, לוחות, צפיפויות סיגמה ומינוס סיגמה ומרחק T. בין הלוחות גליל אינסופי עם רדיוס R וצפיפות מטען רו. טוב, והשדה הוא, והשאלה היא מה השדה בכל המרחב. אז מה השדה במרחב? אז אנחנו אוקיי, אז בוא 100%. נכון, אנחנו נעשה סופרפוזיציה של הגליל ועוד קבל לוחות. נכון? ואנחנו כבר יודעים שבקבל לוחות השדה הוא 4 פאי סיגמה בפנים ו-0 בחוץ. כן, ועם הסימנים שבחרנו בשביל צפיפות המטען, אז השדה יהיה מכוון שמאלה, בתוך הקבל. אז בואו נרשום את זה אולי. שוב, נגדיר לנו ציר, ציר X, שילך ימינה. ואז השדה בתוך הלוחות, בין הלוחות, הוא 4 פאי סיגמה בכיוון X, סליחה, בכיוון מינוס X, ומחוץ ללוחות הוא 0, ובקשר לשדה בתוך הגליל ומחוץ לגליל, זה מה שעכשיו נבדוק. אז מה השדה מחוץ לגליל? שדה מחוץ לגליל הוא כמו שדה של טייל, נכון? מה זה אומר? מה זה אומר? אז אפשר להגיד, זה שני למדה חלקי R רדיאלי, ועכשיו אני רק צריך איזשהו ביטוי ללמדה. מה יהיה הביטוי ללמדה? כלומר, מהי הצפיפות ליחידת, צפיפות מטען ליחידת אורך של הגליל? אז רגע, איך נעשה את זה? נסתכל על הגליל, על איזושהי יחידת אורך L שרירותית, נחשב כמה מטען יש בו ונחלק ב-L. אז כמה מטען יש בגליל? פאי R בריבוע כפול רו. זה כמות המטען בגליל עם רדיוס R, סליחה, כפול L ואורך L. נכון? זה הנפח שלו, פאי R בריבוע שטח המעגל כפול L זה הנפח, כפול רו זה ייתן את המטען, אבל אנחנו רוצים
את צפיפות המטען האורכית, כלומר כמות המטען חלקי האורך. האל מצטמצם, וזה הביטוי שלנו עבור הלמדה של הגליל. עכשיו אפשר פשוט להציב 2π r² חלקי r ρ בכיוון r. אז זה השדה שמחוץ לגליל. אפשר היה להגיע לזה גם מחוק גאוס ישירות, זה מה שנעשה עכשיו בשביל השדה בתוך הגליל. אז מהי השדה בתוך הגליל? אוקיי, אז אתה צודק, אפשר לקחת במקום R גדול, R קטן, וישירות להציב, אבל צריך להסביר את זה קצת. אם זה מה שאנחנו עושים, נגיד שזה הגליל. מה שמחוץ למשפיע, נכון. כן, אז רגע. וזה ה-R, אנחנו רוצים לדעת מה השדה בכל נקודה על פני העיגול האדום. אז הטענה היא שמה שנמצא מחוץ לעיגול האדום, בגלל הסימטריה, הוא לא תורם לשדה על פני העיגול, פני המעגל. וזה נכון, ולכן אפשר מיד להגיד ש-E שווה 2π r² חלקי r, רו r כובע, שזה 2π r רו כפול r כובע. כן, פשוט הצבנו כאן במקום R גדול, R קטן, כי זה הרדיוס שעכשיו אנחנו מחשבים את כמות המטען שבתוכו. כן, אוקיי, זה לא יתרום לנו לצרכנו, אבל עדיין אני רוצה לעשות את זה גם באמצעות חוק גאוס, שנזכר. אז עכשיו יש לנו גליל, ואנחנו רוצים לדעת, או אפשר לצייר את זה ככה, אנחנו רוצים לחשב את השדה על פני הגליל הזה, אבל יש לנו גליל יותר גדול שבתוכו אנחנו נמצאים, כן? זה מבלבל או לא? זאת המעטפת גאוס שלנו, על הרדיוס R קטן, וזה הרדיוס R גדול של הגליל עצמו. אז אנחנו שוב נכתוב את חוק גאוס, EDS, כלומר השטף של השדה המגנטי דרך המעטפת שבחרנו, שלהזכירכם יש לה אורך שרירותי L ורדיוס R קטן. זה שווה 4π כפול המטען בתוך המעטפת הזאת, שזה 4π כפול π r² L, R קטן, כפול רו. נכון? שוב, נפח כפול צפיפות נותן כמות מטען. ומה יהיה השדה? מה זה E כפול DS? אז מאחר ויש לנו כאן סימטריה גלילית, השדה תמיד ניצב לפני הגליל, ונקבל ש-E כפול 2πr כפול L, שזה שטח הפנים שלו, למעט הבסיסים שלא תורמים, שווה ל-4π כפול π r² L רו, ומכאן נקבל את E. וכמובן שיצא לנו אותו E של מקודם, 2π R רו, וכיוון אנחנו יודעים, כיוון רדיאני. אוקיי, אז יש לנו את השדה של הגליל מחוץ לגליל ובתוך הגליל, והמטרה האחרונה שלנו היא לרשום את זה, כלומר את הסכום, באמצעות מערכת קורדינטות אחת. כאן אנחנו משתמשים בקורדינטות גליליות. מקודם כתבנו את השדה בתוך הקבל עם קורדינטות קרטזיות, כי הוא היה בכיוון X. ועכשיו אנחנו רוצים לכתוב איזשהו ביטוי שהקורדינטות בו הן רק קרטזיות.
כלומר, בואו נעשה ככה. אנחנו נמספר את האזורים. האזור שמחוץ לקבל נקרא לו אזור אחד. האזור שבתוך הקבל אבל מחוץ לגליל יהיה אזור 2. והאזור בתוך הגליל יהיה אזור 3. ואנחנו נחשוב ביטוי קרטזי לשדה בכל אזור. אז באזור 1 יש לנו סופרפוזיציה של שדה 0 של הקבל ועוד השדה מחוץ לגליל, כלומר השדה הוא 2 פאי r בריבוע חלקי r, רו, ועכשיו אני רוצה לכתוב את r כובע בקורדינטות קרטזיות. מה זה יהיה? r כובע בקורדינטות קרטזיות? אוקיי, אז בואו נסתכל על זה רגע ככה. R כובע זה וקטור יחידה עם זווית תטא, ואנחנו רוצים עכשיו את הרכיבים הקרטזיים שלו. לא הבנתי. אוקיי, אז בסדר. אתה מציע את הדבר הבא. R כובע, או R בכלל, זה X כפול X כובע, ועוד Y כפול Y כובע. אז R וקטור יחידה יהיה x לחלק לשורש של x בריבוע ועוד y בריבוע, נכון? אם אנחנו במישור, כפול x כובע ועוד y לחלק לשורש של x בריבוע ועוד y בריבוע כפול y כובע. טוב, זה וקטור יחידה במונחי x ו-y, וקטור יחידה גלילי. טוב, וזה אפשר לרשום את זה ככה, האמת שכל העניין הזה של לעבור לקורדינטות קרטזיות הוא רק עניין של, כלומר הוא עניין קצת טכני והוא היה בו טעם רק אם היינו צריכים להציב משהו, אבל אנחנו לא צריכים להציב ובכל זאת אנחנו נרשום את זה בצורה ארוכה ומעייפת. אז הנה שורש של x בריבוע ועוד y בריבוע כפול x ועוד y חלקי שורש של x בריבוע ועוד y בריבוע כפול y. טוב, ואם רוצים להיות בסדר עד הסוף צריך להחליף גם את ה-r קטן הזה בשורש של x בריבוע כפול y בריבוע, ואז נקבל שני פאי r בריבוע רו חלקי x בריבוע ועוד y בריבוע בלי השורש עכשיו כפול x בכיוון x כובע ועוד y בכיוון y כובע. טוב, אז זה השדה באזור 1. באזור 2 יש לנו את אותו שדה, אנחנו לא צריכים לחשב שוב, אבל יש את התוספת של השדה של הקבל. אז עכשיו יהיה 2 פאי r בריבוע רו חלקי x בריבוע ועוד y בריבוע כפול x, כן, זה הרכיב x של השדה של הגליל, פחות 4 פאי סיגמה, שזה השדה ברכיב x של הקבל. כל זה כפול x כובע, ועוד 2 פאי r בריבוע רו חלקי x בריבוע ועוד y בריבוע, y כפול y כובע. אוקיי, עכשיו מה יהיה באזור 3? בתוך הגליל, אז אנחנו זוכרים מה השדה של הגליל בתוכו,
במקום R, R גדול בריבוע, אנחנו צריכים להכניס R קטן. ולכן כל מה שיקרה זה ש-R קטן הזה יצמצם שורש X בריבוע ועוד Y בריבוע כאן. נכון? כאן כתוב בעצם R קטן בריבוע. כן? ולכן זה יהיה אותו ביטוי עם שורש למטה. בואו נרשום את זה. יהיה 2 פאי רו x חלקי שורש של x בריבוע ועוד y בריבוע. כן, אבל אין לנו r קטן בריבוע, יש לנו r. כלומר r קטן בלי בריבוע. השדה בתוך הגליל זה 2 פאי r קטן כפול רו. אוקיי, פחות 4 פאי סיגמה כפול x כובע ועוד 2 פאי רו y חלקי שורש של y של x בריבוע ועוד y בריבוע. כפול y כובע. כן, אבל זה רק הרכיב x שלו. אנחנו את זה כפלנו. מקודם, השדה היה 2 פאי רו r כפול r כובע, נכון? אוקיי, אז זה שווה 2 פאי רו r, אם אתה רוצה, וזה שווה 2 פאי, כלומר הרכיב x שלו, 2 פאי רו x, אתה צודק, כפול x כובע. אז בוא נראה, אתה טוען שהשורש הזה מיותר. וזה מה שאנחנו רואים מכאן. מה עשינו פה אבל? נכון, אתה צודק. אנחנו פשוט, כשאנחנו הצבנו מכאן, עשינו טעות, וזה מיותר, אני מתנצל. עכשיו מה שעוד חשוב לראות כאן זה שבמעבר מאזור 1 לאזור 2 יש לנו קפיצה של 4 פאי סיגמה ברכיב הניצב ללוח. נכון? הרכיב הניצב ללוח זה רכיב x וההבדל בשדות כאן הוא 4 פאי סיגמה בכיוון x. טוב, זה לא מפתיע, אנחנו בנינו את זה ככה. אנחנו לקחנו אותו שדה והוספנו לו פה רכיב x של 4 פאי סיגמה. אבל בכל זאת. טוב, בזה סיימנו. כן.